הצלחתי לחלץ את השיקום. פניתי ליואל פרץ, המשדק של חברת BHI של הערכה לחילוץ הברגים השבורים. בעזרתו ובהדרכתו, עם המקדח המיוחד שהוא נתן לי, הפעולה לקחה 5 דקות, הצלחנו לחלץ הבורג. אני מבחינתי מאוד הייתי מרוצה מזה, זה פעם ראשונה שאני נתקל בערכה שבאמת נותנת מענה למצבים של ברגים שנשברים בעבודות גדולות. אני דוקטור אליאס אסעד מאפולה. היו לנו באמת כמה מקרים שלא הגענו לסביעות רצון של המטופל בשיטה הקונבנציונלית, ואז עברנו לשיטה חדשנית שיואל עובד איתה כבר תקופה מאוד ארוכה שנקראת שכפול תותבות, ובשיטה הזאת הגענו לתוצאות יפות ויחסית מהר, בלי הרבה מידות של המטופל, ותוך סביעות רצון גם שלי וגם של המטופלים.